נבא הרגיל אמר שאדם זוכה ונזהר בקדושת המאכלות, אז המאכל הופך להיות מלאך, כי מאכל אותיות מלאך. אדם נזהר בברכות הנהנין, באכילה בקדושה, אם זה דבר תורה על השולחן, זה מעשה של צדיקים, זה הלכה, זה משהו, סימן יפה. אבל אם כל הזמן הראש עסוק בזבל, לא טוב. אבל אם האכילה לא בקדושה, לא ביראת שמיים, לא בדרך ארץ, בלי ברכה, וברכות לא בכוונה, השולחן הופך להיות לנחש, אותם אותיות. אז או מאכל הופך להיות מלאך, והמלאך הזה עומד ומגן על האדם, מחפר לעוונותיו, וזו אכילה כמו קורבן, וזו אכילה שמחפרת, או חוץ מהכבוד, ברמנן, ברמנן, לא תהיה שולחן לנחש, שנחש ישמח ממרשע, הוא יצרה, הוא המלאך המוות, הוא מסתים, הוא מקטרג, ועוד יש המזיק לאדם בכל מיני סיטואציות. לכן, כדי להינצל ממנו, תמיד להיזהר. מכאן גם אדם ילמד, דברי הרמב״ם, דברי רבותון הפוסקים, ללכות דרך ארץ בסעודה, כמה חשוב להטמיע בילדים הזה. לכן, אשרי אדם, שגם רגיל תמיד, לאכול בבית. כמה שפחות בחוץ, גם אם נאלץ, תראו איך כתב הרמב״ם. הרמב״ם, מנהיג הדורות, שון קודשו, כשהחכם אוכל מעט, זה ראוי לו, לא יאכלנו אלא בביתו, על שולחנו, ולא יאכל בחנות, ולא בשוק, אלא מפני צורך גדול. יש אונס לפעמים, אנס. גם באונס, תבדוק את הכשרות, תדקדק בזה. אבל גם, כל מקום שיאכל בבית, עדיף. ובביתו, אומר רבה, תדייק על שולחנו, כי זה גם השפעה של הפרנסה של האדם. כאן גם אדם ינהיג בבית, שלומד תהילים עם אוכל בחדרים, בספור, בי שמה, זה לא טוב. כמה שאדם יכול לצמוד לשולחן, זה ברכה, שורה עליו שכינה. תדעו לכם, על פי החסידות. ואולי אחת מהעבודות הקשות ביותר בתיקון הנפש, יותר גם מהיסוד, זה העבודה של האכילה. ומי שלא טעם את הקושי, כנראה עוד לא הגיע למקום הזה. העבודה קשה, קשה, קשה. ופה המפתח של הכל.